יש שם מחבלים מאחורי תחנת אוטובוס מצד שמאל. שבת בבוקר, סמוך לשדרות. אין לי מושג איפה קיבלתי, ניסיתי לחלץ אותו. אחי, אתה מאבד דם, אם אתה לא תגיע לברזילאי אתה תמות. רוצו אליהם! סע לברזילאי, סע לברזילאי. צוות צמ"ג של מג"ב דרום הוקפץ לכניסה לעיר בעקבות הדיווחים על חדירת מחבלים. אני מקבלת הודעה בוואטסאפ, שתי טנדרים בשדרות עם מחבלים. שדרות זה 10 דקות ממני, זה העיר שלי. אמרתי, אין מצב בעולם, אם זה ככה כנראה שמקפיצים אותי. יאללה, בוא, בוא, בוא. שם! אנחנו חוליה איתו, אנחנו חוליה איתו. תפסנו מחסות, נכנסנו לעמדות, זיהינו את אותם מחבלים על האופנועים, תוך כדי שהם יורים עלינו טילי נונטט. אני בלי מיגונית, כאילו בלי, אפוד עליי בלי כלום, רצה אליהם למיגונית. ירינו עליהם בחזרה הכוח שלנו, אני ועוד 4 לוחמים בצוות. הכוח מנהל קרב יריות עם המחבלים, עד שכוח ימם מגיע לסייע. כוח ימה מגיע גם עזר לנו בירי עליהם עד שהוא חיסל את האובייקט. לאחר כמו משהו כמו 10 דקות מגיע קצין מצה"ל, פשוט אומר לנו שיש לי מיקום מדויק על מחבלים, יורים על החברים שלי, תבואו לעזור לי, אני חייב תגבורת. המשכנו בנסיעה לכיוון צומת שדרות, שם אנחנו מזהים אזרח שהוא פצוע בירי בכתף, צועק לנו מחבלים משהו כמו 200 מטר אחרי התחנת אוטובוס, באותו רגע הוא ישר המשיך לבית חולים, אנחנו פצענו לשתי חוליות, שזה הצוות שלי והצוות של כוח יהלום. הצוות והכוח מיהלום מאחדים כוחות בקרב פנים אל פנים נגד המחבלים שיורים עליהם טילים ומשליכים רימונים. בעצם בזמן ההנמכת קומה כנראה שהמחבלים מזהים אותנו ומתחילים לבצע יריות לכיווננו. באותו רגע שראינו שכוח יהלום מגיב בירי, אני ויחד עם הצוות כמובן, פשוט כמה שיותר מהר צמצמנו אליהם דווח. דימה הספיק להגיע ראשון, מניח צללית והספיק להגיע, אני ולינור התחלנו בסחילה לעבר מחסות, שם זיהינו שזה מדובר באמת במחבלים, התחלנו אליהם ירי ללא הפסקה עד שאותם אובייקטים נפלו. יריתי בוודאות. היה לרגע שקט והבנו שאותם מחבלים עוד לא חוסלו והם ממשיכים לצעוק על האכבר. הוא עדיין חי! הוא צועק על האכבר! חתום אחרון, חייב! תוריד תחנה! תוך כדי שאנחנו מצמצמים על וידוי ההריגה שלהם, ניטרלנו אותם. הנה הוא פה! הנה יש פה 2! אחרי קרב קשה, החיילים מצליחים לנטרל את המחבלים. 2 מחבלים מתים! גבורת הלוחמים שחלקם הגיעו מהבית ללא ציוד ונלחמו במשך זמן רב הצילה תושבים רבים מהעיר שדרות. ברגע שיש לך סכנה לחברים שלך, לאזרחים שלך, לאנשים שכאילו, זה מהות העבודה שלנו. וברגע שהבנו שאנחנו את הקטסטרופה שקורית בשדרות, זה היה פשוט להיכנס למצב של רובוט. גם עכשיו שאנחנו מדברים על זה, אנחנו עדיין בלחימה, אנחנו, אין מקום לרגש. העיר שדרות חטפה מכה קשה של עשרות הרוגים במהלך הקרבות, בזכות מעשי הגבורה של הלוחמים נמנע אסון כבד יותר. מה שחשוב להגיד שנמשיך לשמור על עם ישראל היקר שלנו בכל הכוח ולא נעצור לרגע.